בוקר טוב, שמי יוג'ין ולק, אני עובד במעבדת מחקר של IBM בחיפה. באימפקט תפקידי הוא להוביל חבילת עבודה של Adaptive OCR, אשר מטרתה לשפר את תוצאות הזיהוי האוטומטי, במיוחד לגבי טקסטים היסטוריים, כולל גם ספרים וגם עיתונים ישנים. ב-2008 אנחנו הגדרנו מושג חדש של OCR אדפטיבי ברמה של מילה, ובעזרת השיטה הזאת הצלחנו להשיג שיפור ניכר, שיפור של 23% בתוצאות הזיהוי האוטומטי. ב-2009 אנחנו מתכוונים לשפר את התוצאות האלה וליצור פלטפורמה אינטגרטיבית אשר תשלב בתוכה תוצאות של חבילות עבודה אחרות של אימפקט, ובמיוחד חבילה להקלדה בווב אשר תיתן אינפוט לאימון אוטומטי של מערכות OCR אדפטיביות.